אתה אמרת אתמול, וזה ניכר גם מדבריך כאן עכשיו, אמרת אתמול שאנחנו לא נוכל לשנות לבדנו את תוכנית הגרעין האיראנית. ואם אני מבין נכון, בלי להיכנס לשאלה אם צריך לתקוף או לא, אם אני מבין נכון מה שאתה אומר, המשמעות של הדברים היא שמדינת ישראל אינה אחראית יותר לגורלה. מדינת ישראל אחראית קודם כל לגורלה. במדינת ישראל יש לה את כל העוצמות ואת כל החוזקות להתמודד עם שורה ארוכה מאוד של איומים. אני רוצה לומר לכם שאנחנו מדינה מאוד מאוד חזקה. אני רק לא חושב שצריך ליצור בעיות ומשברים טרם זמנם על מנת להוכיח עד כמה אנחנו חזקים. זאת תהיה טעות היסטורית, אסטרטגית במדרגה ראשונה. אנחנו לא צריכים ליצור משברים טרם זמנם, ולא צריך לאיים על כל העולם כל בוקר מחדש, על מנת להגיע לסף של הסלמה, שבו נוכיח עד כמה אנחנו חזקים. אנחנו מאוד חזקים. האסטרטגיה של ישראל מאז ומעולם הייתה להישען על כוח ההרתעה של ישראל. התנהלות מן הסוג הזה, בשנה האחרונה, כנגד האיום של תוכנית הגרעין האיראנית, שוחקת את כוח ההרתעה של מדינת ישראל.